חג הפסח נקרא גם חג החירות. וצריך להבין מדוע הוא נקרא חג החירות. בפשטות אפשר להסביר, מכיוון שבפסח כידוע עם ישראל יצא ממצרים, היו עבדים במצרים, ויצאו מעבדות מצרים, לכן זה נקרא חג החירות. אבל אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שבאמת יש פה יסוד יותר עמוק מדוע נקרא חג הפסח חג החירות. וזה קשור לקדושה ולאור, להבנה הפנימית קצת, מה זה חג הפסח. חז"ל אומרים שכשעם ישראל היו במצרים, היו שקועים במ"ט שערי טומאה. וצריך להבין מה הכוונה מ"ט שערי טומאה. אנחנו מבינים שזה מקום לא טוב, אבל מה, קצת להבין את זה יותר לעומק הדבר, מה זה נקרא 49 שערי טומאה. שמעתי לפני כמה שנים מאחד הצדיקים, אדמור מפורסור, שהסביר יסוד מאוד גדול מה זה המושג שנקרא שערי טומאה. שערי טומאה זה מידת ההתקשרות של האדם עם הטומאה. פירוש הדבר שיש מידה של התקשרות. ככל שאדם יותר מחובר, יותר צריך את התאוות או את המידות הרעות, זה נקרא שיותר בשערי טומאה. ויש שלב מסוים, שאדם כבר, גם אם הוא מחליט שהמקום הזה הוא לא טוב, והוא לא רוצה אותו, זה כבר לא בידיו. הוא כבר לא יכול לצאת מהמקום הזה. המקום הזה וההתקשרות שלו עם התאוות או עם המידות הרעות היא כל כך חזקה שכבר לא בידי אדם לצאת מהמקום הזה. וכמה דברים מאוד יסודיים אנחנו לומדים מזה. דבר ראשון, ששערי טומאה עיקר הדבר, יש לזה כמה פירושים, אבל עיקר הדבר זה מידת ההתקשרות עם המקומות הלא טובים, עם מציאות נפשית ורוחנית שלילית, לא טובה. ועיקר מה זה נקרא מציאות שלילית ורוחנית לא טובה? אומרים חז"ל, עיקר הרע בגילוי, בתוך האדם, זה מידות רעות ותאוות מיותרות של העולם הזה. עיקר אחיזת הרע זה בדבר הזה. כגון כעס, גאווה, קנאה, הקפדה וכן הלאה. זה, או תאוות, שהתאוות, כמו שאנחנו יודעים את זה, בפרט בדור שלנו, שהרבה פעמים התאוות שולטות עלינו. לא אנחנו שולטים על התאוות, אלא התאוות שולטות עלינו. לפעמים אדם אומר על תאווה מסוימת, לא רוצה את זה, הגיע למסקנה שזה לא טוב. אותה דוגמה של מישהו שהוא חולה בסוכר, אומרים לו, אסור לך לאכול מתוק. אפשר להגיד לו 100 פעם, אסור לך לאכול. והוא בעצמו יודע להגיד שאסור לו לאכול מתוק, והוא רואה שוקולד, אז הוא רץ לשוקולד. אבל זה רק משל. אבל הנמשל הוא שאנחנו יודעים. אדם מחליט, אני שומר את העיניים, והוא לא יודע מי תפס לו את הראש ברחוב, מרים לו את הראש, פתח לו את העיניים והזיז לו את הראש לכל הצדדים. הוא, לא, הוא כל הזמן שואל, מי זה? מי זה עושה את הדבר הזה? איזה כוח עושה את זה? יש או כעס. אדם לקרא ספר, זה, שכמה שזה לא טוב לכעוס. ואז הוא מאוד התחזק מהספר הזה, הוא אמר, לא רק שאני עכשיו לומד את הספר הזה, אני כותב פירושים והגאות על הספר הזה. הוא כתב הגאות על הספר הזה. אז כשיצא לאור, כולם התלהבו והתפעלו, עד כמה האדם הזה מבין את כל הנושא הזה. ואז אמרו לו, בוא תמסור סדרת הרצאות, כי אתה רואים שאתה אחד המבינים הגדולים בדור. ומסר התחיל למסור שיחות הרצאות, עד כמה כעס זה דבר לא טוב. יום אחד הוא יצא מאחד ההרצאות, היו 500 אנשים בהרצאה, והוא הסביר להם כמה זה שלילי, על פשט רמז דרש סוד ב-70 פנים של התורה, הוא הסביר להם כמה זה שלילי לכעוס. הוא רק יצא החוצה, מישהו בדיוק יצבן אותו, אחרי שכולם אכלו לו כפיים, בדרך כלל זה גם הולך אחר כך, ככה זה הסדר. אחרי שמכבדים את האדם, מיד בא לו ניסיון של כעס, מישהו זרק לו את החץ, והחץ היה פגע בדיוק במקום הנכון, ובסייעתא דשמיא הוא לא הרג אותו. זה היה אחרי שיחה, בגלל שהוא דיבר בגנות הכעס, אז הוא לא הרג את זה שפגע בו. אבל אם הוא לא היה אחרי שיחה, אז מי יודע איפה זה היה נגמר. אז איך זה, מה הנקודה פה? הנקודה פה שאנחנו רואים, שאף על פי שאדם מבין בשכלו ובדעתו הרבה דברים, אבל עדיין לחיות את זה בשלמות, להשיב את הדבר הזה ללב, אמרתי, איך כמה והיא רחוקה ממני. עדיין להשיב על הלב את המידות הטובות, לצאת מהתאוות של העולם הזה, זה למעשה עבודה של כל החיים שלנו. להיות מרצה,
בעניין כמה לא טוב לכעוס, כמה לא טוב לקנא, כמה לא טוב תאוות. בעולם הזה זה לוקח 30 יום. יש קורסים, 30 יום, אדם יכול להיות לקבל הסמכה של מרצה בכיר בנושאים האלה. אחר כך הוא צריך עוד 60 שנה לעבוד על הדבר הזה. וזה, וידעת היום והשיבות אליה לבבך. אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, זה נקרא 49 שערי טומאה. זה תופס אותנו. הטומאה היא תופסת אותנו. ופה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. כשאדם מתקשר עם מקום מסוים, הוא מתרגל למקום מסוים, מאוד קשה לאדם להתנתק מהמקום שאליו הוא התרגל, למקום שבו הוא התחבר אליו. אפילו, זה לא רק בתאוות או במידות רעות. אפילו שדיברתי לפני כמה שנים עם איזה יהודי מאוד שעוסק הרבה בתורת הנפש, על פי התורה, אז הוא אמר לי, אחד הדברים הקשים ביותר של האדם זה לעבור דירה מבית לבית, ממקום למקום. האדם, למקום שבו האדם גר, הוא קשור, עד כדי כך שלפעמים אדם לא יכול להתנתק מהמקום שבו הוא גר. אפילו זה, כל שקט, שזה דברים שהנפש שלו התחברה איתם והתרגלה אליהם, אז האדם, זה מסירות נפש וזה איסורים עצומים לאדם להתנתק מהמקום הזה. וזה מה שחז"ל אומרים, שעד שעם ישראל לא יצא ממצרים, אפילו עבד אחד, כל ההיסטוריה של המצרים, לא ברח ממצרים. למה? היה להם כישוף. היה להם כישופים כאלה שהיו המצרים, העבדים, היה רוצה איזה עבד לברוח ממצרים, היה מגיע לשערים של מצרים, לגבול, היה פתאום שומע כאלה נביחות של כלבים, עד שמרוב פחד הוא היה חוזר. חוזר אמר, אני לא מעיז לעבור את הגבול, אני לא יודע מה הולך להיות שם, מהנביחות של הכלבים. זה מדרש, זה מדרש חז"ל. מה עומק המדרש? הכישוף, הכלב, זה עוד בעזרת השם נראה, לפני פסח, שזה הכלב של האחד גדיה. אז הכלב זה בעצם כולו לב. זה האחיזה של היצר הרע בלב האדם. האדם רוצה להתנתק ממקום מסוים, והוא שומע נביחות בתוכו. הנביחות זה כמו שמישהו בתוך הלב שלו אומר לו, תיזהר, אם אתה תעשה צעד אחד, מי יודע מה יקרה? אתה יודע איזה תאומות הולך להיות, אי אפשר לדעת מה יקרה. ולפעמים אדם רוצה דברים מאוד טובים. דברים, רוצה דברים, לעשות דברים טובים, ובאמת אם הוא יעשה את זה, הוא ירגיש שיהיה לו סייעתא דשמיא וברכה מאוד גדולה, אבל הפסיעה הזאת שהוא צריך לעשות, זה הדבר הכי קשה בעולם. הוא מרגיע, פעם מישהו אמר לי, היה צריך לעשות איזה צעד מסוים, הוא אומר, אני ממש מרגיש כאילו אני עובר איסורי מיטה, כאילו הורגים אותי לעשות את הצעד הזה. ולכאורה, כשמסתכלים מהצעד, זה לא היה נראה דבר מאוד קשה. אבל הקושי הוא לא בחיצוניות, הוא מה קורה בתוכנו. אז זה נקרא שערי טומאה, שתופסים את האדם בלב ובנפש שלו, לא נותנים לו לצאת מהמקום שבו הוא נמצא, וזה הקושי הכי גדול. לכן כתוב בספרים הקדושים שלפעמים אדם צריך לעשות כפשוטו מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? אני מוכן למות ובלבד שאני אעשה את הדבר הזה. ואז פתאום נפתח לאדם כל השערים. זה רבנו שרצה לנסוע לארץ ישראל, אז הסמך מהם עמד לאורך ולרוחב, כי הוא ידע שאם רבי נחמן מברסלב יגיע לארץ ישראל, יש לו בעיה רצינית. ועד היום יש לו בעיה עם זה שרבנו נסע לארץ. וגילה כאלה תורות, והוא גילה את כל התורה של הגאולה, כאלה עצות שיעזרו לכל עם ישראל בכל מקום שבו הם נמצאים. אז הוא עשה לו מניעות כאלה גדולות, עד שבשלב מסוים רבנו אמר, לא משנה מה יהיה, בכלל לא משנה, לא מסתכל על שום דבר, אני נוסע, נגיע, לא נגיע, נחיה, נאכל בדרך, לא משנה מה יהיה. אז בני הבית של רבנו בחור אמרו, איך אנחנו נשאר? אז רבנו אמר להם, לכו תעבדו בתור משרתים, הילדים, האישה, הילדים. רבנו לא התכוון כפשוטו, אלא רבנו אמר, אפילו אם זה צריך להיות, גם זה אני נוסע. רבנו אמר את כל זה כי הוא הבין שבלי לזרוק את עצמו לגמרי, לעשות מסירות נפש לגמרי, אי אפשר לזוז. וזה נקרא 49 שערי טומאה. 49 שערי טומאה קושרים את האדם. אז כמה דברים יסודיים מאוד אנחנו לומדים מפה. דבר ראשון, שנפש האדם מתקשרת עם המקום ששם היא נמצאת ולדברים שהיא מתרגלת. זה אדם מתרגל בארבע אחר הצהריים, כמו האנגלים, לשתות כוס תה ועוגת גבינה, וזה 20 שנה, ארבע זה כוס תה ועוגת גבינה. 20 שנה האחרונות, יום אחד הוא לא פספס. יום אחד. יום אחד לא היה תה בעיר.
רק לא היה תה בעיר, והיה קשה להשיג את ההוגה, לא הביאו לו את התה ואת ההוגה. אתם יודעים מה קורה לבן אדם במצב הזה? יש לנו היום מושג שאנחנו מכירים אותו. קוראים לזה קריז, שיגעון. האדם נתקף בשיגעון. הוא לא יכול לסבול את החסרון שמשהו יתרגל. ברגע שהתרגלנו למשהו, אנחנו חייבים בדבר הזה. זה היום, יש לזה מושג. זה נקרא, זה סוד המחור. המחור זה שהכוח של הדבר, של התאווה, של התענוג, של הדבר הזה, יותר חזק מאיתנו, אנחנו לא יכולים לסבול, הנפש שלנו לא יכולה לסבול שיקחו מאיתנו את הדבר הזה. זה העומק של גלות מצרים. זה 49 שערי תאומה שהיו במצרים. לכן, עם ישראל היה לו מאוד מאוד קשה לצאת ממצרים, כמו שנראה בהמשך. אז הדבר הראשון, צריך לדעת, זה העבודה שלנו למעשה כל ימי חיינו. כל ימי חיינו זה העבודה שלנו, זה לצאת מהיסוד של התורה. אם אנחנו רוצים לדעת מה זה התורה, יש הרבה רובדים בתורה. היסוד של התורה זה, קודם כל, לתקן את המידות שלנו ולצאת מתאוות מיותרות של העולם הזה. כל התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, העצות, הלימוד, החוכמה, נכון שיש בזה עוד דברים, אבל אחד היסודות הכי גדולים של כל הבניין שהאדם היהודי בונה בעולם הזה, זה קודם כל מידות טובות והתרחקות מתאוות של העולם הזה. אם אדם יש לו מידת הכעס, הקדוש ברוך הוא אומר, באת לעולם בשביל לעבוד על מידת הכעס. יש לך מידת הקינה, תעבוד על מידת הקינה, גאווה, וכן הלאה. זה נקרא יציאת מצרים. יציאת מצרים זה לצאת מהמידות הרעות ולצאת מתאוות מיותרות של העולם הזה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ואז ככל שאדם זוכה לצאת מהתאוות המיותרות ומהמידות הרעות, אז האדם זוכה לחירות אמיתית. כשיש לו אדם התאוות, הן למעשה משעבדות את האדם. האדם משועבד לתאוות שלו. הוא לא שולט על המציאות, המציאות שולטת עליו. אם הוא צריך עכשיו את העוגת גבינה, וחסר בעיר את העוגת גבינה, הוא ייסע עד חיפה בשביל להביא את העוגת גבינה. הוא יהפוך את כל כדור הארץ, הוא בעד שישיג את העוגת גבינה שלו. כי זה יותר חזק ממנו, זה משעבד אותו. אותו דבר, אמנם זה פחות מורגש ומודגש, אבל באמת, בעומק של הדבר זה אותו דבר. גם המידות הלא טובות. אדם יש לו מידת הכעס. לפעמים, אדם שיש לו חזק אצלו מידת הכעס, לפעמים ימים שלמים הוא מתנהג על פי מידת הכעס, היא מובילה אותו. היא אומרת לו, עכשיו אתה כועס על מישהו, אל תמחול לו, אל תסלח לו. כל החיים שלו פה מסתובבים סביב הכעס הזה, סביב ההקפדה הזאת. ואם לאדם יש מידת גאווה, זה דבר מאוד נדיר בדור שלנו. אבל אם יש למישהו מידת הגאווה, אז כל החיים שלו זה כבר הכל סביב נקודת הגאווה. הוא מדבר כדי שיכבדו אותו, שיעריכו אותו, הוא מתנהג. רבנו אומר, אפילו יש עמידה של שקר. אפילו איך האדם עומד, תכבדו אותי. אתם לא רואים מי הגיע לפה, לאזור הזה, לסביבה הזאת. אשרי הדור, אשרי השכונה הזאת שאני נמצא בה. זה אומר רבי נתן, כל זה בעצם עבדות, הדבר הזה. כל העניין הפנימי של יציאת מצרים, היה יציאה חיצונית, הגופים יצאו ממצרים, מהשעבוד החיצוני של מצרים. אבל כל העניין של יציאת מצרים, שזה קורה בכל דור ודור, לכן צריך אדם לראות כאילו הוא עצמו יצא ממצרים. איך כתוב בהגדה, אנחנו צריכים לראות שאדני המצרים, לפני 3,500 שנה יצאו ממצרים, מה שייך עכשיו אלינו? אלא הכוונה של ההגדה, תראה, תזהה, תלמד את המצרים הפרטית שלך, שזה הגלות של הנפש, תראה את המידות שלך. עכשיו, בפסח השנה, כל שנה ושנה, בפסח, יש יציאה מהמצרים הפרטית שלנו. יש אור, זה האור הפנימי של חג הפסח, של חודש ניסן בכלל ובפרט של חג הפסח, בפרט של ליל הסדר, שאנחנו יכולים, אנחנו מקבלים כוח, אנחנו מקבלים איזה עזר וסיוע לצאת מהגלות הנפש הפרטית של כל אחד ואחד מאיתנו. אז זה יסוד מאוד גדול, יסוד מאוד גדול להבין שלכן התורה ציוותה לנו פעמיים ביום, בלילה, לזכור את יציאת מצרים. למה אנחנו צריכים לזכור את יציאת מצרים? כמה סיבות, אבל אחת הסיבות היא שבאמת כל יום וכל לילה אנחנו צריכים לצאת ממצרים. מה הכוונה? קצת לעבוד על המידות שלנו, קצת לתקן את המידות שלנו. אמנם התורה
חוכמת התורה היא מופלאה, ואשרי מי שזוכה להעמיק וללמוד תורה ולקיים את המצוות, זה דבר נפלא. אבל צריך לדעת שאנחנו לומדים תורה ואנחנו מקיימים את המצוות, שזה ייתן לנו את הדרך, ייתן לנו את הכוח, יעזור לנו לעבוד על המידות שלנו, שזה העיקר, לעבוד על המידות שלנו, לצאת מתאוות מיותרות של העולם הזה. אם יהודי הוא יכול להיות התלמיד חכם הכי גדול, אבל אם הוא כעסן, אז חז"ל אומרים, העיקר חסר, כי אתה לומד תורה בשביל לצאת מהמידות הרעות שלך, לזכות לענווה. שמעתי מהרב עובדיה לפני שנים, אז הוא אמר, אז הוא הקשה קושייה. בקשה קושייה כתוב באחד מגדולי ישראל, אחידה, אומר אחידה, אחידה מביא את זה מרבי יוסף קארו, אבל זה כתוב גם באחידה וגם בעוד מקומות. אחידה כותב שבדורו של רבי יוסף קארו, שכתב את השולחן ערוך, היו שלושה גדולים, שלושה תלמידי חכמים ענקיים, ענקיים, וכל אחד היה ראוי לכתוב את השולחן ערוך. והאחידה כותב, ולמה זכה משמיה, משמיים פסקו שרבי יוסף קארו יכתוב את התורה? מדוע? מה הסיבה? אמר אחידה, כותב אחידה, מכיוון שרבי יוסף קארו היה לו ענווה יותר מכולם. בגלל זה הוא זכה לכתוב את השולחן ערוך, להיות הפוסק של עם ישראל לכל הדורות. שאל על זה הרב עובדיה יוסף קושייה. הוא אמר, מה זה קשור? אני לא מבין. תורה זה חוכמה, זה למדנות, מי שיודע יותר את ההלכות, הוא צריך להיות הפוסק. מה זה קשור למידת הענווה? זה קושייה שהקשה הרב עובדיה. הוא אמר שאין אדם מכוון לאמיתה של תורה רק על ידי תיקון המידות. כדי שאדם יזכה לכוון לאמיתה של תורה, צריך את מידת הענווה. לכן הוא הביא ראיה מרבי יוסף קארו, שבחרו בו להיות הפוסק של כל עם ישראל לכל הדורות. באמת, רבי יוסף קארו פוסק גם לאשכנזים, רק בכמה מקומות יש הפוסקים האשכנזים חלקו עליו, אבל השולחן ערוך רובו זה לכל עם ישראל. אז לכן אומר הרב עובדיה, מפה אנחנו לומדים את היסוד הזה, שעל ידי מידות טובות אדם זוכה גם לשכל נכון. זאת אומרת שהמידות הטובות זה לא רק מקנה לאדם מידות הטובות, גם החוכמה האמיתית והנכונה של האדם זה על ידי כפי המידות הטובות שלו. אז זה ההבנה, זה הנקודה הראשונה. הנקודה הראשונה בלהבין מה זה לצאת ממצרים. מצרים זה המיצרים של הנפש, זה מידות לא טובות, זה תאוות, ואנחנו כל יום ויום, זה העבודה שלנו בעולם הזה, לצאת ממצרים, וזה נקרא לצאת לחירות. כשאדם יוצא מהמידות הרעות שלו, מהתאוות המיותרות, פתאום האדם מתחיל להרגיש עולמות אחרים לגמרי. אדם מתחיל לפגוש, הכוונה בפנימיות שלו, מתחיל להשיג דברים חדשים לגמרי, מתחיל להרגיש הרגשות חדשות לגמרי, ומה שהוא משיג, זה נקרא עולם החירות. כשהאדם מתחיל לפגוש את העולמות של הקדושה, את העולמות של התורה, של הקדוש ברוך הוא, וזה פי אין סוף, בתענוג ובשמחה ובאושר פנימי, מכל התאוות וכל התענוגים של העולם הזה. אז זה הבנה אחת, במושג של היציאה לחירות מהשערי טומאה. דבר שני זה מה שראינו, מה שדיברנו קודם, שזה בעצם, כשאנחנו מתבוננים בזה, אז כל אחד מאיתנו יכול לראות את זה. שהאדם, שערי טומאה זה לא רק מידות לא טובות ותאוות מיותרות, אלא יש גם עוד נקודה בזה. וזה שאדם נמכר להיות עבד. כל הפרשה של עבד עברי שהתורה אומרת, זה הפרשה של ההתמכרות. זה אותו דבר. כי כל הפרשה של עבד עברי בשורש שלה, בשורש הרוחני שלה, זה שאדם מתמכר לתאוות. ואנחנו יודעים את זה, כולנו יודעים את זה, כל אחד, אם יש לו קצת התבוננות על עצמו, הוא יכול לראות את זה, או על אחרים, אנחנו רואים שלצאת מזה, זה מאוד מאוד קשה. למה? מדוע? אנחנו בעצם אסירים, אנחנו בבית האסורים, לא יכולים לצאת, רוצים לצאת, ולא יכולים. אמר לי, השבוע אמר לי, ידיד טוב, אמר לי, תשמע, אני לא יודע, אמר לי, לא, יש לו איזה בעיה עם מידת הכעס, אמר לי, תשמע, את היד שלי הייתי נותן, רק קחו לי את מידת הכעס. לא יודע כבר מה לעשות עם הדבר הזה. זה הנקודה שאדם שבוי במקום הזה, לא יכול לצאת. ואז אנחנו שואלים את השאלה, הוא באמת איך יוצאים מזה? באמת איך אנחנו יוצאים מהדבר הזה? אוקיי, למדנו על זה, הסכמנו,
שמענו שיעור, קראנו ספר, חיברנו ספר, כתבנו הגאות, אנחנו כבר החכמים הכי גדולים בלהבין את הדברים. הלכה למעשה, איך יוצאים? איך יוצאים מהדבר הזה? ופה רבנו אומר, הוא מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. ובאמת האדם לא יכול לצאת. באמת האדם לא יכול לצאת בכוחות עצמו. האדם צריך עזרה. והעזרה הכללית, יש הרבה בחינות פרטיות בעזרה. אבל העזרה הכללית, זה כל העניין של הצדיק. כל העניין של הצדיק, אומר רבנו, זה לבוא לעם ישראל, בכל דור ודור, הצדיק יורד אל המקום שבו הדור נמצא, ומלמד את הדור, מדריך את הדור, איך לצאת ממצרים. לכן אומר רבנו, התחלה של ההיווצרות של עם ישראל הייתה במצרים, נולדנו כעם של עבדים. ב-70 נפש ירדו אבותינו למצרים, ויצאנו ממצרים אחרי 210 שנה, 60 ריבו רק גברים מגיל 20 ומעלה. זאת אומרת, היינו כמה מיליונים שיצאנו ממצרים. ההולדה של עם ישראל הייתה במציאות של עבדות. עם ישראל לא ידע איך לצאת ממצרים. לא היה להם שום מושג. לא רק הבעיה הייתה פרעה הגשמי, המלך פרעה. הבעיה היותר קשה, זה כתוב הרבה בספרים, הבעיה הרבה יותר קשה הייתה לעם ישראל, איך אנחנו מנתקים את עצמנו מכל התומעה של מצרים. איך אנחנו עכשיו מבטרים, איך אנחנו יכולים להתגבר על כל הרצונות שלנו בעצם כן להיות במצרים. זה כתוב חז"ל אומרים את זה, ורבנו הרי"ם מסביר, שאפילו מלאכים הם היו באים לגאול את עם ישראל ממצרים, מרוב שעם ישראל לא רצה, לא היה יכול לצאת ממצרים, מה עם ישראל היו אומרים למלאכים? היו אומרים למלאכים, אתם קדושים, טהורים, יש לנו התפעלות מאוד גדולה, אבל אנחנו נשארים פה. לא יוצאים. לכן כתוב בהגדה של פסח, ככה את כל זה מסביר רבנו הרי"ם, כתוב בהגדה של פסח, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. הקדוש ברוך הוא בעצמו ירד לגאול אותנו ממצרים. אז אומר רבנו הרי"ם, שואל את השאלה הזאת, באמת למה, מדוע הקדוש ברוך הוא לא שלח מלאכים למצרים? מדוע הוא לא שלח מלאכים למצרים? הרי היו הרבה ישועות לעם ישראל, והישועות האלה היו על ידי מלאכים. יש כמה סיבות לדבר. אחת הסיבות, אומר רבנו הרי הקדוש, מלאכים היו באים, היה יורדים צבא של מלאכים, מיכאל, גבריאל, היו איזה גילויים נוראים, לראות מלאך, אנחנו לא מבינים מה זה. לראות מלאך זה לא דבר פשוט. אומר רבנו הרי הקדוש, עם ישראל לא היה לו מספיק הערה של קדושה מצד המלאכים כדי לצאת ממצרים. היו אומרים למלאכים, אתם משהו, באמת, אנחנו מאוד מתפעלים, אבל עוד שבועיים, כבר שנה אנחנו מחכים לאיזה תיאטרון, איזה הצגה, מגיעה פה לאלכסנדריה. אנחנו, איך אנחנו יכולים לוותר על ההצגה הזאת? לא יכולים לצאת ממצרים. התאומה של מצרים הייתה קושרת אותם שכוח קדושת המלאכים לא הייתה מספיק חזקה להוציא אותם ממצרים. כך אומר רבנו הרי הקדוש. אז כשאדם נמצא בתוך השערי תאומה, אומר רבנו, אחד הדברים זה שהאדם לא יכול להוציא את עצמו מהמקום הזה. הוא לא יודע מה אני אעשה, איך אני אתנהג, מה רוצים ממני, שאני אעשה כדי לצאת ממצרים. אדם לא יכול לצאת ממצרים. ואם אדם יגיד, טוב, אני מוסר את הנפש, יש לי כעס, לא כועס יותר. יש לי בעיה עם שבירת עיניים, לא מסתכל, לא מרים את הראש. ברובה דרובה של המקרים זה בדיוק יעזור שעתיים שלוש. שעתיים שלוש, ופתאום האדם רואה, שחר בכלל מה שהוא דיבר, מה שהוא החליט. ויש פה משהו יותר חזק ממנו. היה לי איזה ידיד, לפני הרבה שנים, הוא החליט, אני עובד על תאוות אכילה. אז לפני זה, אמרתי לו, לפני שאתה מתחיל לעבוד על זה בפועל, תתפלל על זה. חודשיים הוא התפלל על זה. אחר כך עשה כל מיני הכנות, הכין את עצמו. אחרי כמה ימים הוא בא ואמר לי, תשמע, בחיים שלי יותר לא עובד על תאוות אכילה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, תשמע, החלטתי, זהו, אני עובד על תאוות אכילה, אז הסעודה הזאת אני אוכל 4 פרוסות. זהו. אומר, אני נזכרתי שאני עובד על תאוות אכילה אחרי 9 פרוסות. אז אומר, ואז הבנתי שאני לא נכנס למקום הזה. זה אש. פתאום הוא התגבר עליי. שכחתי בכלל מה... חודשים של תפילה, החלטות, מחשבות, הכל נעלם כלא היה. אחרי 9 פרוסות נזכרתי פתאום בדבר הזה. אומר הבנו אומר לנו, וזה לימוד מאוד גדול. באמת, צריך לדעת, באמת אנחנו לא יכולים לצאת מהשערי תאומה שאנחנו נמצאים. באמת האדם לא יכול להוציא את עצמו. אז אם כך, מה העצה? אם אנחנו לא יכולים לצאת, מה העצה? זה רבנו בא ומגלה לנו יסוד מאוד גדול. אתה לא יכול לצאת,
אבל הקדוש ברוך הוא שולח לך את הצדיק, שהצדיק יעזור לך לצאת מהמקום האלה. מה, באיזה אופן הצדיק יעזור לנו? בכמה בחינות? בכמה בחינות הצדיק עוזר לנו לצאת? דבר ראשון, עניין הצדיק זה לבוא להגיד לנו, לגלות לנו, הלכה למעשה מה אנחנו צריכים לעשות כדי לצאת. אז אם נגיד הלכה למעשה, טוב, אז מה, למה אנחנו צריכים את הצדיק? בוא נפתח ספר לפני 200 שנה, גם לפני 200 שנה היה צדיקים, נכון? לפני 400 שנה היה רבנו ארי, לפני 200 שנה היה בעל שם טוב, 260 שנה היה בעל שם טוב. הנה, גם היו צדיקים, בוא נקרא בספרים שלהם. אומר רבנו, זה לא הולך כך. מדוע? מדוע זה לא הולך כך? מכיוון שבכל דור ודור יש את הניסיונות המיוחדים והפרטיים של הדור הזה. הדור שלנו לא דומה למה שהיה לפני 100 שנה. באמת בדור שלנו לא צריך ללכת מהשנה אחורנית. מספיק 30 שנה אחורנית זה כבר דור אחר לגמרי. היום זה כבר כל 4 שנים זה דור אחר. הכל משתנה. זה לא סתם אומרים דור ראשון, דור שני, באייפונים. זה משמיים נותנים להם ומגלים לנו סודות דרך האייפונים. זה שכל אייפון זה דור חדש. זה כבר, הדור הבא של האייפונים כבר יעשה קפה. הבטיחו לנו את זה. אחר כך ינהגו לנו ברכב, יהיו משרתים שלנו בבית. אז כל הזמן העולם, המציאות משתנית. מסביר, רבנו מגלה לנו פה נקודה מאוד עמוקה. כל השינוי שאנחנו רואים בעולם, טכנולוגיה, מדע וכן הלאה, באמת באמת, מדוע הוא קורה? מדוע יש כאלה שינויים? בגלל שהנשמות, נשמות ישראל, צריכים עכשיו לקבל תיקונים אחרים לגמרי, ולעבור ניסיונות אחרים, לכן כל העולם משתנה כפי השינוי של נשמות ישראל. אנחנו לא יודעים למה עכשיו, לעתיד לבוא נבין. כי אנחנו צריכים, הדור שלנו צריך לעבור כאלה ניסיונות של אייפונים, של אינטרנט, לכן הקדוש ברוך הוא גילה את זה. מי שקצת עקב אחרי ההיסטוריה של הגילויים המדעיים, יודע שבשנים האחרונות זה לא התקדמות לגמרי רגילה וטבעית, זה קפיצות. בגילויים המדעיים זה קפיצות. פתאום הם מגלים דברים שאני זוכר לא לפני הרבה שנים. אם נזכר שהפלאפון הראשון היה לפני 23-24 שנה, זה היה כמו מכשיר קשר צבאי. זה היה כמה קילו לסחוף פה, וכל מי שהיה לו את זה, היה כל כך שמח, הרגיש שהוא שולט על כל העולם. למה? איפה שהוא הולך, הוא יכול לדבר בפלאפון. זה היה חידוש לפני, קצת יותר מ-20 שנה, זה היה חידוש עצום הדבר הזה. אז כל השינויים האלה, אז אומר, רבנו מגלה לנו יסוד, זה באמת, זה לא שעכשיו המדענים נהיו יותר חכמים. השם נתן להם חוכמה. למה? מדוע? בגלל שאנחנו בעצמנו צריכים היום לעבור סוג כזה של תיקונים, לכן המדע מגלה את כל הגילויים האלה. זה הכל נקבע כפי התיקונים והניסיונות והדרכים שעם ישראל צריך לעבור. לכן, אומר רבנו, לכן צדיק שהיה לפני 100 שנה, הוא לא יעזור לנו היום. מדוע? לא בגלל שהוא לא היה צדיק. הוא היה אדם מאוד גדול, היה קודש הקודשים. אבל הוא דיבר על הנשמות של לפני 100 שנה. לדבר על הנשמות של הדור שלנו, זה צריך רוח הקודש מיוחדת. זה בשמיים יש רוח, כתוב, יש מחלקה שכתוב רוח הקודש לדור האחרון. זה לא, זה הדבר הכי הכי, הכי הכי לא פשוט, זה לדעת איך להתנהג עם הדור, עם הדור שלנו, עם המציאות שלנו. לכן התורה היא מתחדשת. מה הכוונה היא מתחדשת? התורה היא נצחית, היא לא תשתנה. היא מתגלית, מגלים בתורה כל הזמן גילויים חדשים, והצדיקים הם אלה שמגלים את הגילויים. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, היה אחד מגדולי החסידות. אז הוא אומר דבר נפלא, יסוד מאוד גדול. אומר רבי צדוק, כתוב, אנחנו אומרים בתפילת שחרית, המחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. כל בוקר, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם מחדש. ובורא את היום הזה מחדש. זה בריאה מחדש. ברוך הניות זה באמת כך. אומר רבי צדוק, וחז"ל אומרים, יש מדרש, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הסתכל באורייתא, הסתכל בתורה, וברא את העולם. התורה זה המפה של העולם, זה התוכנית האדריכלית של כל הבריאה, זה התורה. אומר רבי צדוק, כמו שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הסתכל בתורה, כך כל יום ויום שהוא בורא את היום הזה, הוא הסתכל בתורה של היום הזה, ואז הוא בורא את העולם. לכל יום ויום יש את התורה המיוחדת שלו. אז זה הולך כך.
לכל דור יש את התורה שלו, לכל שנה יש את התורה שלה, לכל יום, ולא רק זה, גם לכל נשמה יש את התורה שלה, את החלק שלה. אומר רבי צדוק, ויש צדיקים, כמובן יחידים בדורות, שהם שומעים את התורה שהקדוש ברוך הוא היום מחדש איתה את הבריאה. הם מקבלים ממש את התורה של הדור הזה, של הנשמות של הדור הזה, של כל אחד ואחד באופן פרטי. ואז הצדיקים האלה, הם מגלים לנו מה באמת אנחנו צריכים לעשות. לכן, אם ניקח תורה, ניקח עצות, הבנות, שהיה לפני דורות, לפני 200 שנה, לפני 300 שנה, אנחנו נראה שזה, לא נבין, זה לא שייך לנו. רבנו הארי הקדוש, שבוודאי כל דבריו היו מפי השכינה הקדושה, וכל דבריו זה רוח הקודש, בלי שום ספק, אם אדם יוצא לעשות היום תשובה, לפי רבנו הארי הקדוש, אז עוד לפני שהוא התחיל לעשות איזשהו צעד, הוא כבר התחייב לבוא לעולם עוד 5 גלגולים. רק להשלים את התעניות שעכשיו הוא חייב, הוא צריך, בגלגול הזה הוא לא יספיק לעשות את כל התעניות שלו. הוא צריך לבוא עוד 5 גלגולים, רק להשלים את התעניות שלו. אז לכן, אנחנו רואים, אנחנו לא יכולים לקיים את העצות שהוא גילה. אומר רבנו, לא בגלל שהארי הקדוש יש לו חס ושלום, חלילה איזשהו חסרון, אלא לדורות שלנו צריך את הצדיקים שדיברו אל הנשמות שלנו, אל המקום שבו אנחנו נמצאים. אז אומר רבנו, זה היסוד הראשון של התשובה, של התיקון. לצאת ממצרים, זה הדבר הראשון, זה שאדם יחפש, רבנו אומר, כל ימי חייו, יחפש צדיק הזה שבאמת שומע את התורה של הדור הזה. ששומע את התורה של הדור הזה ומגלה לנו, יכול לגלות לנו את התורה של הדור הזה. כי באמת אם נשמע ונקבל את העצות ששייכות אלינו, אז אומר רבנו, האדם בקלות יכול לצאת ממצרים. כל הקושי זה לדעת מה עליי לעשות כדי לצאת ממצרים. אבל אם נדע את העצות האמיתיות שלנו, כל אחד, אין אדם בעולם שלא יכול לצאת ממצרים. האדם עכשיו במצרים 49 שערי תאומה, בדור שלנו 50 שערי תאומה, ויש עדויות בבית דין של מעלה ובית דין של מטה, יש עדויות מובהקות, ברורות, שיש פה 50,000 שערי תאומה בדור שלנו. זה כנראה שזה צריך להבין מה החז"ל התכוונו 50 שערי תאומה. פעם שמעתי סברה שאדם נכנס בשער ה-50, אז הוא רואה שיש עוד 50,000 בפנים. זה עוד שערים פנימיים, שער בתוך שער, בתוך שער. אז באמת, כשאדם מסתכל על עצמו, על אחרים, הוא אומר, איך בן אדם כזה יכול לצאת? לא, זה לא יכול לצאת. לא, יש אנשים שזה לא. אבל, רבנו אומר, אם אדם זוכה לדעת את העצה האמיתית, ובפרט את הדברי תורה ששייכים לנשמה שלו, לשורש הנשמה שלו, האדם יקבל מזה כזה כוח וכזה אור, שאדם בוודאי יוכל לצאת, גם מי שב-50,000 שערי תאומה גם יוכל לצאת משם. אבל פעם סיפרתי, יש לי איזה ידיד, הוא גר בחוץ לארץ, אז אחרי שהכרתי אותו, ברוך השם, הוא התקרב לרבנו, התחיל קצת לחזור בתשובה, אז אמרתי לידיד שלי, אמרתי לו, תדע לך, אתה חידשת לי חידושים מאוד גדולים ברבנו. אז הוא היה רק כמה חודשים אצל רבנו, אז אמר, אני לא מבין, אני חידשתי לך, אתה מחדש לי. אמרתי לו, יכול להיות, אבל גם אתה מחדש לי. אז הוא אמר, טוב, איזה חידוש חידשתי לך? אמרתי לו, עד שהכרתי אותך, לא האמנתי שרבי נחמן מברסלב יכול לעזור ליהודי כמוך. אם גם לך הוא עזר, עכשיו אני מבין מה הכוונה איזשהו יוש בעולם כלל. זה יהודי שהלך לבדוק את כל ה-50,000 שערי תאומה. הוא יכול לספר, הוא יכול לכתוב ספר, מה קורה שם, איך נכנסים בתוך השערים. אז הצדיק יכול לעזור לאדם לצאת מכל מקום שבו הוא נמצא. ורבנו אומר, לא רק זה, אלא באמת, כאשר זוכים לברר את העצות ואת הדעת, אפילו, אמנם הקושי הוא לברר את העצות ואת הדעת, אבל כשאדם מברר את העצות ואת הדעת שהצדיק מגלה לנו, אומר רבנו, בקל האדם יצא מכל השערי תאומה. האדם בקלות יצא ממצרים. הקושי זה לברר מה העצות והדעת השייכים לנו. אבל אם מבררים את העצות ואת הדעת, רבנו אומר אפילו, אומר ככה, בקל יצא האדם מכל המצרים שלו. אז זה היסוד הראשון. לכן, יש, אצל הצדיקים, יש להם ענווה מאוד גדולה. לכן הקדוש ברוך הוא שלח את הגואל הראשון של עם ישראל, את משה רבנו. אמר לו, משה, בחרתי בך, לך תיגל את עם ישראל, בסנה. משה רבנו שבוע ימים, מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. הצדיק, יש לו כזה ענווה, הוא לא יכול להבין איך יכול להיות שהוא הגואל. זה לא מסתדר אצלו.
אומר, מה, אתה שלא רואה אותי להיות גואל? אני כבר, אתה יודע כמה שנים אני מחפש פה במדבר איזה צדיק אחד לדבר איתו שיעזור לי? אז הצדיק לא יכול, בהתחלה הוא לא יכול להבין שהוא באמת שהוא גואל את עם ישראל. כי זה המנהיג האמיתי של עם ישראל. מי שרוצה לדעת מה זה המנהיג האמיתי של עם ישראל, שישמע 10 דקות, לא צריך יותר מ10 דקות, תשדירי הבחירות עכשיו. עכשיו, התשדירי בחירות זה מלמד מי זה המנהיג האמיתי של עם ישראל. איך, באיזה אופן? מה שאתם שומעים צריך לעשות סימן בדיוק מינוס, בדיוק הפוך. בדיוק הפוך ממה שמדברים, זה המנהיג האמיתי של עם ישראל. היום כל אחד אומר, אני ואני יכול, אז אשריכם אם תסכלו שאני לבחור בי. זה זכות. יש לכם חלק בעולם הזה ובעולם הבא, אם תסכלו לבחור בי. אתה יודע כמה דורות לא היה ראש ממשלה כמוני? הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, מחילה, אני לא רוצה להתנגד אליך, אתה הבורא. אני יודע שאתה כל יכול ויודע את הכל. אבל אני מסביר לך, זה טעות. לבחור בי, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, זה טעות. אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע לדבר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מי שם פה לאדם? מה אתה אומר לי? אתה אומר, אתה לא יכול לדבר. אני אתן לך דיבורים. אז הוא אומר לו, אבל אתה יודע, אני לא רגיל לדבר לפני מלאכים. אמר לו, ומי יתן לך את הכוח לדבר לפני מלאכים? אז ככה אומר, מה שאומר, עד שבסוף משה רבנו רואה, הוא לא מצליח לשכנע את הקדוש ברוך הוא. החז"ל אומרים שבוע ימים הוא דיבר איתו, לא יצליח לשכנע אותו. בסוף משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, מחילה, אני רואה שאנחנו לא מסתדרים, לא מבינים אחד את השני, שלח נא ביד תשלח. ככה אומר, ככה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא. אומר הרמב"ן, מה זה שלח נא ביד תשלח? הרמב"ן אומר דבר נורא מאוד. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, תראה, אני רואה שאתה לא הבנת אותי. כל מי שתשלח בעולם להיות גואל של עם ישראל יותר טוב ממני. הרמב"ן אומר, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, כל מי שתשלח בכל העולם, לא משנה, תתפוס איזה אחד ברחוב, אתה רואה, זה שמסתובב מבולבל, בקושי יודע איך קוראים לו, איפה הוא גר, תתפוס אותו, הוא יותר טוב ממני. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אתה אמרת לי, שלח נביא תשלח? אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עד עכשיו דיברתי איתך, ביקשתי ממך, שיחת חברים עשינו. עכשיו אני אומר לך, לך תהיה הגואל. עכשיו אני מצווה עליך. אם הקדוש ברוך הוא מצווה על משה, הוא לא יכול להתנגד. בהתחלה הוא בא ואמר לו, בבקשה, לך תגאל את עם ישראל. אז הוא התנגד. אז אמרנו פעם, שהקדוש ברוך הוא חיכה שבוע ימים, שמשה רבנו יגיד לו, תשמע, כל אחד בעולם יותר טוב ממני להיות הגואל של עם ישראל. אחרי שהוא שמע את הדיבור הזה, הוא אמר לו, עכשיו אני כבר לא מבקש ממך. עכשיו אני מצווה עליך, לך תהיה הגואל. מי שרואה שכל העולם יותר טובים ממנו, הוא הגואל האמיתי. עכשיו זה הגואל האמיתי. אז משה רבנו, אומר, רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, שכשמשה רבנו בא למצרים, התחיל להאיר את אור הדעת לעם ישראל. מה זה אור הדעת? אור הדעת זה להאיר לכל יהודי, להאיר לכל יהודי, איך יוצאים ממצרים? איך יוצאים ממצרים? מה צריך להאיר לנו? אתה מרביץ לפרות, אתה נותן לו כאלה מכות. אנחנו רואים. הוא התחיל להפוך את כל מצרים, משה רבנו. אומרים חז"ל דבר עמוק מאוד. חז"ל אומרים דבר מאוד עמוק. אמנם בגשמיות, בחיצוניות, כל מכה עם ישראל ישתחרר מהמצרים. כתוב במדרש, בראש השנה שלפני יציאת מצרים, יציאת מצרים הייתה בפסח, בראש השנה לפני זה, עם ישראל כבר השתחרר מהשיעבוד. לא היו משועבד, לא היו יותר עבדים. המצרים כבר לא רצו להתעסק איתם. ראו, אנחנו עושים איתם איזה תנועה, אנחנו רק מקבלים מכות. פחדו, שחררו אותם מהעבדות. אז זה, עם ישראל הולך ומשתחרר מהעבדות. לאט לאט, שלב אחרי שלב, משתחרר מהעבדות. אבל מגלים לנו חז"ל נקודה מאוד עמוקה. נכון שמהעבדות החיצונית, עם ישראל הולכים ומשתחררים. אבל מה עם העבדות הפנימית? מהי העבדות הפנימית? העבדות הפנימית זה ההתמכרות. זה שהם היו עבדים לתומעות, לתאוות, לעבודה זרה, לכישופים, לכל התרבות של מצרים, זה נקרא העבדות הפנימית. האם הם השתחררו מהעבדות הפנימית? אומרים חז"ל, לא רק שהם לא השתחררו מהעבדות הפנימית, אלא כל יום ויום הם הולכים ונכנסים יותר בעבדות הפנימית. והיה להם פה שאלה, והתעורר אצלם קושייה עצומה מאוד. משה, בסדר, אתה יכול להרוג את פרעה, אנחנו רואים, אתה כל יכול. אבל משה, מה איתי? כל יהודי, היו שיחות חברים, היה שם שיחות, הרצאות של משה רבנו,
פעם בשבוע היה זה, בפתאום, ברעמסס, היה שיעורים של משה רבנו. היו מעבירים את זה בכל האתרים, היה דיסקים, הכל היה. השיעורים של משה רבנו. אז היו מתחזקים, היה התחזקות נפלאה ממשה רבנו. אבל אחרי כמה שבועות באו אנשים למשה רבנו, היה קבלת קהל. בפתאום, בפתאום ברעמסס, היה שם קבלת קהל. באו למשה רבנו, אמרו לו, משה, השיחות חזקות, ממש נפלאות. פרעה, ברוך השם, אתה עושה לו מה שאתה רוצה, נתת לו קינים, דם, ערוב, שכין, את כל המכות אתה נותן לו. אבל משה, מה איתי? אני לא יוצא ממצרים. אני רואה את האמת. אני רואה. אתה בא ואתה אומר לנו דברי אמת. אבל משה, אתה יודע מה עובר עליי? אני שומע שיחה, אני מתחזק. אמרת לי, לך לעשות שעה התבודדות. ובמצרים זה לא היה בעיה לעשות שעה התבודדות. הכל זה מדבר. יצאנו, אני יוצא כל יום לעשות שעה התבודדות. אתה יודע מה קורה לי? התאוות רק מתגברות. המידות הרעות רק מתגברות. אני יותר שבוי בתוך מצרים. ואז משה רבנו מחזק את עם ישראל. אומרים חז"ל, שכל זמן שהם היו במצרים, רק הלכו ונכנסו יותר ויותר עמוק בשערי טומאה. ואז פה אומר, רבי נתן מסביר, פה היה הניסיון הכי גדול של עם ישראל. כי אם עם ישראל היו רואים שמשה רבנו גם משחרר אותם מהמצרים הפרטית שלהם, היה להם קל. זהו, משה רבנו זה הצדיק האמת, כל יכול, הכל הוא עושה. מה הם ראו? הם ראו סתירה. הם ראו פה, התעורר להם קושייה עצומה. תראה, נראה עד כמה קושייה אצלם. זה היה ניסיון עצום ונורא לעם ישראל. משה רבנו בא ואומר להם, כל שיעור, אומר להם, אנחנו עוד מעט יוצאים ממצרים. אמרו לו, משה, לאן נלך? אמר להם, אנחנו הולכים להר סיני. כמה ימים של הליכה. הולכים להר סיני. מה נעשה שמה? אומר להם, הקדוש ברוך הוא הולך לתת לנו את התורה, אנחנו נהיה מלאכים. כולנו, תדעו לכם, כל עם ישראל הולכים להיות הצדיקים. לא, לא צדיקים, מלאכים. הכל הולך להיות קדוש ונורא מאוד. שמעו את משה רבנו אומר את זה, ולא הבינו מה הוא מתכוון. אני בינתיים, משה, הנה, אני כבר איתך חצי שנה, כל יום אני עושה התבודדות, ואני רואה שאני רק הולך ונכנס עוד יותר במצרים. אז מה, סתירה, זה סתירה בכל מה שמשה רבנו מדבר איתם. חז"ל אומרים לנו דבר נורא, זה היה הניסיון של עם ישראל. מה היה הניסיון של עם ישראל? הניסיון של עם ישראל היה להאמין למשה רבנו, כן, אנחנו הולכים לצאת ממצרים הפרטית שלנו. באמת אנחנו הולכים לצאת ממצרים הפרטית. אומרים חז"ל מגלים לנו, 4/5 מעם ישראל לא האמינו למשה רבנו. דבר נורא. הרי ידוע על הפסוק, וחמושים עלו בני ישראל ממצרים, מה זה חמושים? חמישית. מה עם 4/5? מתו במכת חושך. במכת חושך, 4/5 מעם ישראל מתו. שואלים כל המפרשים, למה? אלה היו רשעים. 4/5 היו רשעים, לכן הם מתו במצרים. לא היה להם זכות לצאת ממצרים. שואל רבי נתן בליקוטי הלכות, אתה אומר שהרשעים מתו, אז אתה אומר, מי נשאר? הצדיקים נשארו. הצדיקים האלה שנשארו, יצאו, הגיעו לים סוף. איך התרגע להם מידת הדין? אלו ואלו עובדי עבודה זרה. אתה רואה שבעצם מי שיצא ממצרים היו עובדי עבודה זרה. מידת הדין למעלה זה אמת. זה לא כמו היום במשפט שלנו. הכל זה תיאטרון. למעלה, בבית דין של מעלה, שהמלאכים טוענים טענה, זה האמת. אמרו על כל עם ישראל, על אלה שיצאו ממצרים. אמרו מה בינם לבין המצרים. המצרים עובדי עבודה זרה, גם הם עובדי עבודה זרה. עוד יותר מזה, מי יצא איתם? דתן ואבירן, שאחר כך עשו את כל המחלוקות על משה רבנו. מה אנחנו רואים? גם אלה שיצאו ממצרים לא היו צדיקים גדולים. שואל רבי נתן מליקוטי הלכות, אז למה 4/5 האלה מתו בחושך? אומר, לא כי הם היו בעלי עבירות יותר גדולים, או הם היו עובדי עבודה זרה יותר גדולים מאלה שיצאו. אומר רבי נתן, אלו שמתו במכת חושך, לא האמינו למשה רבנו שהוא באמת יכול להוציא אותם ממצרים. לא היה להם את האמונה הזאת. ברגע שלאדם אין את האמונה בצדיק, הוא לא יכול לצאת ממצרים. זה דבר נורא מאוד, הדבר הזה. אם מתבוננים בעומק הדבר, הכל התיקון של האדם מתחיל מהמקום הזה שהוא מאמין שהצדיק יכול באמת, בעצות שלו, בדרך שלו, באמת לגאול אותי מכל המקומות שבהם אני נמצא. כל התיקון שלנו עומד על הנקודה הזאת. לא רק זה, גם כל הגאולה תלויה בזה. מדוע? יש מעשה שכתוב בספר שבחי רבנו הארי. רבנו הארי הקדוש, היה לו נשמת משיח. הוא היה יכול לגאול את עם ישראל. מספר, יש שם סיפור
שזה כל תלמידי רבנו הערים מעידים על הסיפור הזה. היה כמה דקות לכניסת שבת, רבנו הערי היה עם כמה מהתלמידים שלו בשדה. הם היו נוהגים לקבל שבת בשדה, היה עם כמה תלמידים בשדה. רבנו הערי ראה במקום שהוא ראה, הוא ראה בכל העולמות העליונים, הוא ראה מה שהוא ראה. הוא אמר, בואו נלך עכשיו לירושלים, עוד 10 דקות כניסת שבת, אמר להם, בואו נלך עכשיו לירושלים ונגיע לירושלים ותהיה גאולה. עכשיו אנחנו יכולים להביא את הגאולה. רבנו הערי אומר כזה דיבור, זה קודש הקודשים. אחד התלמידים אמר, אני רק יודע בבית. רבנו אמר, אנחנו נשארים פה לעשות קבלת שבת. אתה אמרת דיבור אחד, רק איזה הערה אחת אמרת על דברי הצדיק, זהו, זה נעלם. היה כזה אור, ברגע שהיה את הדיבור הזה, זה נעלם האור הזה. אז אומר, זה כתוב הרבה בספרי החסידות. מפה אנחנו לומדים, כמובן שאיתנו לא שופטים אותנו עד כדי כך, אנחנו רק צריכים ללמוד את זה בשביל להתחזק. שאנחנו צריכים לדעת שכל הניסיון, ואנחנו רואים את זה ממצרים ועד היום הזה, כל הניסיון זה לשמוע למה שהצדיק אומר לנו ולהאמין, להאמין לדברי הצדיק. לכן אומר רבי נתן, 4/5 לא יכלו לצאת ממצרים כי לא האמינו למשה רבנו. מה הם לא האמינו למשה רבנו? הם לא שהם לא האמינו למשה רבנו שהוא יכול להפוך את פרעה. הם ראו שהוא יכול להפוך את כל מצרים, הוא מרים את היד, אז הבאים אין ספור קינים, הרבה, הרוב, הוא עושה מה שהוא רוצה. אבל למה הם לא האמינו למשה רבנו? הם לא האמינו למשה רבנו שהוא יכול להוציא אותם, יכול להוציא אותם מהמקום שבו הם נמצאים. לזה הם לא האמינו למשה רבנו. לכן אומר רבי נתן, לכן אנחנו רואים שבעצם אנשים שלא רק שלא היו צדיקים, אלא ונהפוכו, היו חולקים גדולים מאוד, עשו צרות גדולות מאוד למשה רבנו. בין היתר, דתן ואבירם, שהיו בעלי מחלוקת גדולה מאוד על משה רבנו. היו במחלוקת קורח ועדתו. הם כן יצאו ממצרים. למה הם יצאו ממצרים? כי הם ימינו למשה רבנו. כמה שהם חלקו עליו, הם אמרו לו, משה, יש לנו הרבה השגות עליך, אבל אתה יכול להוציא אותנו ממצרים. ברגע שהיה להם את הנקודה הזאת, אז באותו רגע הם יצאו, הם יכלו לצאת ממצרים. אז זה, אנחנו צריכים לדעת, התורה היא נצחית. מה שהיה במצרים, זה מה שקורה עכשיו. מה שהיה, הוא שיהיה. ראשי תיבות משה. הכל הדורות, בכל דור ודור, רבי נתן אומר, בכל דור ודור, כל התורה עוברת על כל אדם יהודי. גם עלינו היום, יש לנו את הניסיון הזה. אנחנו גם במצרים. מצרים הפרטית. כל אחד במצרים הפרטית שלו. יש דיבור בחיי מוהר"ן, שכמעט כל חסידי ברסלב חולקים על רבנו בזה, בדיבור הזה. כולם מתנגדים לרבנו. לא מבינים איך רבנו אמר כזה דיבור. לא מסכימים איתו בדיבור הזה. מה רבנו אמר? רבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. מי מאמין לדיבור הזה? מי מאמין לדיבור הזה שאמר הבן אדם רק בא פעם אחת התפלל. ואמר, השם, תעשה אותי כמו רבי נחמן. למחרת הוא בא ואמר, כמה פעמים סיפרו לי? ביקשתי להיות צדיק, אתה יודע מה עשו לי למחרת? אמרו לי, הראו לי שאני יותר גרוע מהגוי הכי גרוע. אני ביקשתי להיות רבי נחמן, עשו אותי, הראו לי שבעצם אני יכול להיות יותר גרוע מהגוי הכי גרוע. כולם מתבלבלים בדיבור הזה. איך יכול להיות? מה, אתה מדבר עליי? כל אחד אומר, אתה אמרת עליי, אני יכול לעשות לך כמוני ממש? וזה, אומר רבי נתן, זה הניסיון. יש לנו ניסיון באמונה, שבאמת העיניים שלנו, צריך לדעת, יסוד מאוד גדול. העיניים שלנו לא רואות אמת. אנחנו מבולבלים. יש לנו ערפל על העיניים. ברוחניות, להבין את המצב האמיתי שלנו ושל עם ישראל, העיניים שלנו לא רואות את האמת. זה, רבנו אומר, זה המדמה, זה דמיונות. אדם לפעמים אומר, הוא בא ואומר, שאתה יודע באיזה ירידה אני? מי אמר לך שאתה בירידה? מה זאת אומרת? קשה לי ללמוד, ויש לי בעיות עם שמירת עיניים, וכעס, וכן הלאה. מי אמר שזה ירידה? אז מישהו אמר לי, תגיד, מה, אתה הולך נגד כל התורה כולה? מה, אני מתנהג כל כך לא בסדר, אתה אומר לי, זה לא ירידה? אז מה זה ירידה? אמרתי לו, ירידה זה שאתה חושב שאתה בירידה. זה ירידה. יש תורה, רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר שאדם צריך מאוד מאוד לברר את המדמה שלו. יש תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ממחת, חלק שני. זה נקרא מוח 2. ממחת, חלק שני, מוח 2. לפסיכולוגים יש מוח אחד, לרבנו יש מוח 2. אז התורה הזאת היא, מוח 2, אז רבנו אומר, וכשאדם רוצה להתקרב לשם יתברך, אזי הדרך היא
שמראים לו התרחקות. ונדמה לו שמרחיקים אותו משמיים. ובאמת, כל ההתרחקות כולה התקרבות. זה אמרנו כאן לשון של רבנו. רבנו אומר פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. שימו לב, נדייק במילים של רבנו, מה שרבנו אומר. רבנו אומר, כשבשעה שאדם רוצה להתקרב, תדע לך, קודם כל, אזי הדרך היא שמראים לו התרחקות. מראים לו התרחקות. רבנו אומר, מראים לך התרחקות. לא מרחיקים אותך. מראים לך. זה לא שמרחיקים אותך. רק, אתה חושב שמרחיקים אותך. ושימו לב באיזה מילה משתמש רבנו, ונדמה לו שמרחיקים אותו. זה הדמיונות שלך. רבנו אמר, ישתמש במילה ונדמה לך. זה הדמיונות שלך. ובאמת, אומר רבנו, כל ההתרחקות, כולה התקרבות. זאת אומרת, אדם לא מבין. אני לא מבין. אני מרגיש, אתה יודע איזה מבולבל אני, אתה יודע מה עובר עליי. אני בקושי קריאת שמע, אני אומר קריאת שמע, אני בקושי יודע איפה אני נמצא. אתה יודע, אני עומד בתפילה, אז אני לא יודע, עכשיו שחרית, בלך, ערבית, כמה אנשים אמרו לי, תגיד, מותר להתפלל 18? אמרתי להם, למה לא? אומר, בדרך כלל באמצע התפילה, אני לא יודע בדיוק איפה אני עומד, בהתחלה, בסוף, באמצע, כבר אני מרוב בלבול, אני שוכר בכלל איך מתפללים, איפה אני עומד בתפילה. הבן אומר, תדע לך, זה, אתה רואה, הבלבולים האלה, זה ההתקרבות האמיתית לקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות כזה דבר? סוד השם, סוד השם ליראב. הבן הוא גילה לנו, מה שאתה חושב שלא רוצים אותך, שמחיקים אותך, הבן אומר, זה בירור המדמה. הבן הוא משתמש בלשון הזאת, נדמה לך, זה רק דמיונות. באמת, אתה כולך התקרבות. איך אדם ידע אם באמת זה התקרבות או התרחקות? מאוד פשוט. תגיד לשם, אני רוצה להתקרב אליך. אם אמרת היום, פעם אחת לשם, אני רוצה להתקרב אליך, סימן שזה הכל התקרבות. אז אתה לא אמרת לה, אתה לא התפללת להיות באיזה דיסקוטק, לא התפללת עכשיו לזכות במיליארד דולר כדי לקנות את כל הדמיונות של העולם הזה. אתה אומר, על מה הלב שלך, על מה כואב לך, על מה אתה רוצה, למה אתה כוסף? להתקרב לקדוש ברוך הוא? זה סימן שאתה רק מתקרב לקדוש ברוך הוא. זה שאתה מדבר על זה, אתה רוצה את זה, זה סימן שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. כל השעה צריך לתקן, צריך לעבוד, אבל זה כולה התקרבות. אומר רבי נתן, הנקודה הזאת, 4/5 במצרים לא קיבלו את הנקודה הזאת. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, תישארו במצרים. אז עדיין עוד לא הגיע הזמן, כי אתם עוד לא יכולים לצאת עם משה רבנו ממצרים. אתם תבואו בגלגול, עוד כמה דורות, בדור האחרון תבואו בגלגול, אז יהיה גם משה וגם רבי נחמן ביחד, הם יוכלו לעסוק איתכם עם 4/5 האלה. אז זה הדור שלנו. הדור שלנו זה 4/5 שמתו במכת חושך. אז עכשיו, הניסיון שלנו, העבודה שלנו זה, רבנו אמר, אתם יכולים לצאת ממצרים, אומר לכל אחד מאיתנו, אבל בד בבד צריך לזכור לא להתבלבל מכל מה שקורה לנו. עולים, יורדים, הולכים שמאלה, הולכים ימינה. העיקר, רבנו אומר, העיקר זה, תדבר עם השם. תגיד לשם, אני רוצה אותך. אתה עכשיו נזרק באיזשהו מקום בעולם. בעטו בך לאיזשהו, איזה משבצת בגלקסיה הזאת. אתה לא יודע אפילו איפה אתה נמצא. מאותו מקום שבו אתה נמצא, תגיד לשם, אני רוצה להתקרב אליך. לפני כמה זמן, מישהו בא ושאל אותי שאלה, בליל שישי, ליל שישי, אתם יודעים, זה נקרא, זה לילה גדול מאוד לתיקונים. ליל שישי, בין יום חמישי ליום שישי. יש ספירת היסוד, אז לכן יש תיקונים מאוד גדולים. אז הוא אמר לי שגם הוא עושה תיקונים, הוא עדיין רגיל, מהרגלים, הוא רגיל ללכת לעשות תיקונים באיזה פאב. אז הוא יושב שם, הכל ליל שישי, הוא לא יכול לוותר על זה. אז הוא תורא לו שאלה, שהוא שותה שם את הבירה, איך הוא יברך על הבירה? אמרתי לו, אז תבוא עם כובע. אמר, אי אפשר. אמרתי לו, קסקט, מה, זה לא יפה קסקט בפאבים. אמר, זה לא מתאים שם בפאבים. אז אמרתי לו, תשים את היד. אז אמרתי לו, תשים את היד. אז מה הוא אומר לי? לא, אם אני שם את היד, אז זה לא נקרא כיסוי. כי צריך בד, גוף לגוף זה לא נקרא כיסוי ראש. אמרתי, תראה איזה תלמיד חכם אתה. אתה מתפלפל איתי בהלכות של פאב. אז תיקסנו עצה, מה לעשות? אז בסוף הזה, בסוף ברוך השם מצאנו עצה. אז הוא היה כזה עצוב שעדיין עובר עליו, שהוא צריך להם ידי פעם בפעם ללכת למקום הזה. אמרתי לו, מה אתה עצוב? אתה יודע איזה שעשועים אתה עושה למעלה? אתה יודע, מבריאת העולם לא היה שאלות הלכתיות איך מברכים בפעם. אתה חידשת שאלות הלכתיות.
זה חידושי תורה שרק בדור הזה נכתבים כאלה חידושי תורה. אתה יודע איזה שוטים עכשיו עושים בשמיים בדור, מהדור שלנו. זה שאלות ותשובות שעוד לא נכתבו מעולם כאלה שאלות ותשובות. עד הבא, תשמח שדרכך התחדשו כאלה חידושי תורה. איך לברר בפאב? זה לא פשוט. איך שומרים עיניים בפאב? יש הרבה שאלות עכשיו. אחד הפוסקים יוציא של שוט. שאלות מהפאב. שאלות ותשובות מהפאב. אז זה, צריך לדעת, זה רבנו אומר, עובר על, אנחנו משתדלים, מצד ההשתדלות, אנחנו באמת רוצים את הטוב, רוצים להיות במקום טוב, רוצים להיות בקדושה, אבל צריך לדעת שיש עניין שיעבור עלינו אין סוף משברים ועליות וירידות, ונתן כותב בליקוטי הערכות, ללא שיעור וללא ערך. אז אנחנו צריכים ללמוד את זה. מצד אחד, אנחנו בוודאי צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו. סור מרע ועשה טוב. צריך להתחזק במידות טובות, לקיים את המצוות, ללמוד תורה, להתרחק מהרע. בוודאי זה מוטל עלינו ואנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות הזאת. אחרי שאנחנו עושים את ההשתדלות, לא ליפול בדעתנו משום דבר שקורה. עלינו, ירדנו, הלכנו שמאלה, הלכנו ימינה, גלגל ענק. רבנו כבר גילה לנו. הדור הזה פעם הלך, פעם גלח. גלח ביידיש זה כומר. אז רבנו אמר, בשמונה אתה תהיה מלאך. בשמונה אתה תדבר עם השם, אני רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. בתשע אתה תלך לחפש דברים אחרים בעולם. רבנו גילה לנו שככה זה הדור שלנו. לפני כמה חודשים דיברתי בטלפון עם מישהו, עבר עליו מה שעבר עליו, אז חיזקתי אותו, אמרתי לו, תראה, רבנו אמר, פעם מלאך, פעם גלח. אמרתי לו, בשמונה אתה תהיה מלאך, בתשע יעבור עליך מה שיעבור עליך. אז הוא אומר לי, אתה לא הבנת. אם זה המצב, עכשיו אני עושה חותם על החוזה הזה. הוא אומר, הבעיה שאני משמונה עד שמונה וחמישה פעם הלך, פעם גלח. זה אצלי זה כל חמש דקות מתהפך הדבר הזה. אז אמרתי לו, זה החידשת לי, שרבנו התכוון כל חמש דקות. שיש גם מצבים שכל חמש דקות הכל מתהפך. אבל אנחנו צריכים לדעת, הרבנו גילה, ככה הנהגה. למעשה כבר חז"ל אמרו לנו, פני הדור כפני הכלב, כל דור כתוב בתורה, משה רבנו אומר, דור תהפוכות המה. דור תהפוכות המה, לא אמון בה, לא נסו לאומן, אז הם מתהפכים כל הזמן עד שיסו לאומן. אז כל זה הדור שלנו, זה המציאות של הדור שלנו. רבנו בא ואומר, אבל אם בכל המציאות הזאת, אתה תדבר עם השם, תגלה כיסופים, מצאת חבר, תעשה איתו שיחת חברים בעניין של התחזקות, בעניין של אמונה, אתה יכול להתפלל, תלך לבית כנסת, תניח תפילין, מה שאתה יכול, אתה עושה פה, בזה, אתה כל הזמן מחבר את עצמך ומקשר את עצמך עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. לא עם התורה, אלא עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. רק מה? יש עניין מאוד עמוק שחייב לעבור כל זה. עכשיו נגיד רק ממש בקצרה, למה זה צריך לעבור עלינו? כי יש פה יסוד מאוד מאוד גדול בגאולה. בעניין הגאולה יש פה יסוד מאוד גדול. אנחנו מורגלים ומוטבע בתוכנו. כדי לעשות משהו, כדי להצליח, אנחנו צריכים לעשות את הדבר הזה. אדם רוצה לפתוח עסק, הכל תלוי בו, הוא פותח את העסק. כל דבר תלוי בנו. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, יסוד מאוד עמוק בדבר הזה. גאולה, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר בעניין הגאולה. אנחנו לא גואלים את עצמנו. מה אנחנו עושים? אנחנו רק מחכים בסבלנות שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. ומכיוון שיש לנו עדיין את הדמיונות, את ההרגשה, אני, כוחי ועוצם ידי עשו את זה, הקדוש ברוך הוא מסובב איתנו את כל הסיבובים האלה, להראות לנו שאנחנו לא יכולים לעשות. הוא בא, זה נקרא בירור העני, בירור העני. עד שהאדם יגיע למצב שהוא יקיים את דברי רבנו בשלמות. רבנו אמר, אין שום יוש בעולם כלל, אז הרבנו רמז בזה רמז גדול מאוד. יש יוש דקדושה, יש יוש דקליפה. יש כזה דבר שנקרא יוש דקדושה. זה היוש הכי גבוה בעולם, יוש דקדושה. וכחוט השערה בין יוש דקדושה ליוש דקליפה. מה ההבדל? יוש זה שאדם מתייאש ואומר, זהו, אני כבר לא אצא מהמקום הזה, אני לא אנצל. זה יוש דקליפה. מה זה יוש דקדושה? יוש דקדושה זה אדם מתייאש מעצמו. אומר, תשמע, אני לא יכול, לא מצליח לתקן את המקום הזה, את המצב הזה, את עצמי. אבל אני מאמין באמונה שלמה שכל שנייה הקדוש ברוך הוא יכול לגאול אותי מהמקום הזה. זה נקרא יוש דקדושה.
זה סוד הגאולה. הייאוש וקדושה זה סוד הגאולה. הקדוש ברוך הוא יביא אותנו למצב כזה, שכל אחד מאיתנו יראה, אני עם הזיקים על הידיים ועל הרגליים, בעניין של לגאול, לא יכול. מישהו היום יכול לעזור לעם ישראל? חוץ מכמה מדומיינים שחושבים שהם יכולים לעזור לעם ישראל, אז כל מי שיש לו קצת דעת אמיתית, קצת התבודדות, קצת דיבור עם השם, רואה מה קורה, מי יכול היום לעזור לעם ישראל? רק הקדוש ברוך הוא והמשיח. אבל הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצב הזה, שנגיע לידיעה שאנחנו חסרי אונים, אין לנו שום אפשרות לעזור רק בתפילה או בבקשה, לצפות לזה, ואז הקדוש ברוך הוא בעצמו יראה לנו, מיד אני גואל אתכם. זה נקרא יוש דקדושה. שאני מתייאש מעצמי, אבל לא מתייאש מהקדוש ברוך הוא. לא מתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא. ומדי פעם בפעם מביאים אותנו לאיזשהו צומת כזאת, למציאות כזאת, ואומרים לנו, תראה, עכשיו תברר בעצמך. האם הייאוש שלך זה דקדושה או דקליפה? איך רואים? איך אפשר לברר את זה? שיוש דקליפה זה שאדם אומר, לא יהיה פה ישוע, לא יהיה פה גאולה. אם לא תהיה ישועה וגאולה, אז הוא עצוב. הייאוש דקדושה זה שאדם אומר, אני לא מסוגל לעשות שום דבר, זהו, זה חזק ממני, אבל אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותי, ומיד האדם בשמחה. אז זה כל הבירור, זה הבירור שהיה לעם ישראל במצרים. עם ישראל, עד אותו רגע שכתוב בהגדה של פסח, ויבואו בארץ מצרים, אני מלאך ואני ולא מלאך, אני ולא שרף, עם ישראל לא ראו, איך הם יכולים לצאת ממצרים? איך תהיה גאולה? כתוב במדרש רבה, במגילת רות, שעם ישראל אמרו למשה רבנו, בראש חודש ניסן, לפני יציאת מצרים, שבועיה לפני יציאת מצרים, אמרו עם ישראל למשה רבנו, איך אנחנו נצא ממצרים? אין גבעה אחת במצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה. אין פה רחוב אחד בתל אביב, בכל האזור, שאין פה איזה מועדון, איזה פאב וכן הלאה. אמר להם משה רבנו, ואף על פי כן הוא גואל אותנו החודש הזה. אתם לא מבינים. למה? העומק של הדבר הזה, זה לא שאנחנו נתקן את העולם, אלא שאנחנו לא נתייאש מהרחמים. וזה כמו שזה הולך בכלליות, ככה זה הולך גם בפרטיות של האדם, של כל אדם ואדם. זה כל אדם בגאולה הפרטית שלו, אם אדם ידע שהקדוש ברוך הוא בוודאי יגאל אותו, ובוודאי יוציא אותו מכל מה שהוא צריך לצאת, בוודאי הוא גם יצא ממצרים, הפרטית שלו. ואדם יזכה להגיע להר סיני ולקבל את התורה. דיינו יזכה להגיע לתיקון שלו. אבל בדרך, היצר הרע מראה הרבה פעמים לאדם כאלה הסתרות וכאלה העלמות, שאדם חושב שהוא לא יוכל לצאת, באותם רגעים, באותם רגעים של הייאוש, של העצבות, של הכבדות הכי גדולה בלב, אדם צריך להגיד כך, זה עכשיו אני, פה אני נמצא, להגיד דבר אחד פשוט, אבא אני מאמין שאתה כל שנייה, ברגע שאתה תרצה, ברגע אחד אתה גואל אותי. אני רוצה להגיד משהו מניסיון, גם על עצמי, גם על אחרים, רואים ניסים ונפלאות בדבר הזה. ממש רואים בזה ניסים ונפלאות. זה העצות שהצדיק מגלה לנו. הוא מגלה לנו את ההבנה האמיתית, באמת, עם מה אנחנו מתמודדים. זה נקודה שאדם, לפעמים אדם מרגיש, זהו, הכל חורבן. נחרב הבית הראשון, הבית השני, הבית השלישי, ואני רואה שפה יבנו עוד 10 בתים, הכל הולך פה להתמוטט, אין שום תקווה בעולם. אז הוא אומר, טוב, אז מה אני אעשה? להתאבד אסור. אז אני נכנס למיטה, לא רוצה להכיר את העולם. לוקח כדור שינה, עוד כדור הרגעה, כדור שינה, שותה עוד בירה כדי שהכל יתערבב ביחד, יהיה עוצמתי, לא מכיר את העולם. נכנס לבועה, לא רוצה להכיר את העולם. הבן אומר, טוב, לא נורא, אתה יכול לקחת. אם זה קלונקס, זה לא נורא, אתה יכול לקחת. לגעת קלונקס, בירה, זה הכל ביחד, לא תכיר את העולם. אבל מה, באותה שנייה, לפני שאתה עוצב את העיניים, רק תגיד את זה. אבא, אני מאמין שברגע אחד אתה יכול להוציא אותי מכל התוהו ובוהו שאני נמצא. אדם שיגיד את הדיבור הזה, יראה ממש ניסים ונפלאות. כי זה בדיוק הנקודה שהביאו את האדם. באמת, בעומק הדבר, זה נקודת הגאולה. מדוע? כי נקודת הגאולה זה שהאדם יסכים כבר, סוף כל סוף, אחרי 5,775 שנה, לוותר על האני שלו. אתם יודעים כמה גלגולים כל אחד עבר? 20, 30, 50, 60 גלגולים אנחנו כבר פה מסתובבים בעולם. הולכים, חוזרים, הולכים וחוזרים. אומר רבי צדוק, וכל הגלגולים האלה בשביל מה? להסכים לוותר על האני. זהו, יש את הקדוש ברוך הוא ואני לא יכול בלעדיו. ברגע שאדם אומר את זה בתמימות, באמיתות הלב, באותו רגע זה סוד הגאולה. הדור שלנו זה הדור של הגאולה, לכן מביאים אותנו למצבים כאלה שנרגיש
שאנחנו כבר לא יכולים לעשות שום דבר. אין לנו, זה הזיקים על הידיים, על הרגליים, על הראש, על המוחין, על האוזניים, על הכל. אבל נשב שם, נשב במצב הזה ונגיד לקדוש ברוך הוא, זהו, אני לא יכול, אבל אתה יכול. באותו רגע האדם זוכה לאור הגאולה. זה סוד מאוד גדול, כי זה עושה את כל הבירור של כל, של כל העניין של המשיחים. אז כל הבחינות האלה מתעוררות בפסח. לכן זה נקרא חג החירות, שהאור של הצדיק מתגלה. עוד כמה ימים, חודש ניסן. אז רק רוצים להגיד משהו, שההתבודדות של חודש ניסן בשדות, בחוץ, מי שיוכל לעשות את זה, זה הכי גבוה של כל השנה. והכל הצומח, הכל הצומח, צומח. יש פריחה, יש עלייה רוחנית לכל הצומח. רבנו הרי הקדוש אומר שלכל דבר בשנה יש את הזמן שלו, וכל הניצוצות והנשמות המגולגלות בצומח לא יכולות לעלות מהצומח רק בחודש ניסן. לכן מברכים ברכת האילנות דווקא בחודש ניסן. כי אז זה הזמן שמתקנים את כל הנשמות, כל הניצוצות המגולגלות בצומח. אז צריכים לדעת, כל הצומח עולה. אז זה עלייה, יש עלייה. לכן אדם צריך ללכת לשדה ולעשות התבודדות, לדבר עם השם, ובעזרת השם יזכה לקבל את עולם החירות. הצדיק יתגלה לו בתוך ההתבודדות, השם יתגלה לו שם בתוך ההתבודדות. כל הבחינות האלה יתגלו לאדם בתוך ההתבודדות, ויזכה לעליות, לעלייה בתוך, בתוך כל העלייה של הצומח. יהיה רצון שיזכה לזה. רוצים קצת לחזק את העניין של ההפצה. אז עכשיו אני רוצה להגיד משהו, שמי שיזכה לעסוק בהפצה זה תמיד מעלה גדולה, אבל בדור שלנו עכשיו בזמן הזה זה מעלה גדולה ומכופלת. מדוע? מכיוון שיש התעוררות, כל נשמות ישראל רוצים להתקרב ורוצים לשמוע דיבורים של הצדיק. ועכשיו יש פה מהתהליך לא טבעי. בהבטחה אחרי פסח עוד אנחנו נראה עוד הרבה יותר. שאלה אני אספר, אני רוצה לספר לכם סיפור שהיה לי בפורים, קרה לי בפורים סיפור. היינו בסעודת פורים, היה שם החייל. אז החייל היה עם אבא שלו. אז לפני שהחייל, לפני שהם הלכו, אז האבא בא ואמר, תברך את הבן שלי. אמרתי לו, בוודאי, בשמחה, בירכתי אותו, שהשם ישמור אותו וכל מה זה. אז החייל מספר לי שהוא משרת באחד היחידות הכי קרביות בצה"ל. באחד הסיירות הכי... זה, יש להם כל הזמן מבצעים ליחידה הזאת. אמרתי לו, אז כל שכן שהשם יברך אותך, שישמור אותך בכל מה שאתה הולך. אז הוא מספר לי, הוא אומר לי, אולי אתה רוצה חולצת טריקו של היחידה שלנו? ככה הוא שאל אותי. אמרתי, עכשיו מה רוצה? למה אני צריך חולצת טריקו של היחידה? אני מעריך מאוד את אותם, אבל למה אני צריך חולצת טריקו? ככה הוא מספר לי, אומר לי, על החולצות טריקה שלנו מודפס, ורציתי שתהיו כחיות הנועמות ביער לילות שלמים. אמרתי לו, איך זה? שאלתי אותו, איך זה הגיע? איך הדבר הזה? איך זה הגיע? אומר, מפקד הסיירת, הוא חזר בתשובה, הוא חסיד ברסלב, כל הסיירת שלנו זה רק דיבורים של התבודדות של רבי נחמן מברסלב. רק הוא סיפר שגם המח"ט של החטיבה שלהם, הוא בכלל ידוע המח"ט. המח"ט עשה דבר נורא והיום, זה ממש, אני לא יודע איך הוא יש לעשות כזה דבר, זה לא נשמע כזה דבר בתולדות צה"ל. לפני שהם יצאו למלחמה בצוק איתן, אז הוא דיבר עם החטיבה, הוא אמר להם, השם הולך לפנינו, שכל חייל וחייל ילך וידבר עם הקדוש ברוך הוא, והשם יצליח את דרכנו, ולא יקרה שום דבר, הוא חיזק אותם. כל התקשורת יצאה נגדו, אמרו, לא שמענו בתולדות צה"ל מח"ט מדבר ככה. איזה שיגונות נכנסו לצבא, השם מרחם על הדבר הזה. הצבא עוד יכול להתמוטט לי כזה דבר. למח"ט קוראים עופר וינטר, זה היה מפורסם בכל הזה, בכל הזה. רק שמעתי, בבין השורות שמעתי שהמח"ט אמר לחיילים שלו, הם יכולים לדבר מה שהם דברו, אני לא רואה אותם יותר. ברוך השם, היחידה הולכת ומתחזקת. כשאני אמרתי לו, שמעתי את זה, אמרתי לו, תראה, עכשיו אני כבר ישן רגוע. אם יש יחידות בצה"ל, אז אמרתי, אם יש יחידות בצה"ל שהם יוצאים לפעולה, אז את השעה התבודדות הם עושים בדרך כי יש להם בעיה, יש להם הרבה אימונים, יש להם לחץ, אז מתי הם יעשו את השעה התבודדות? יש להם כבר בעיה ביחידה הזאת.
אז המפקד אמר להם, אומר, שאלתי את זקני אנש, בדרך למבצע אפשר לעשות שעה התבודדות. דבר עם השם, אז זה הכל מסתדר. אז זה סיפור אחד שהיה. עכשיו סיפור שני היה, שבוע הייתי באיזשהו מקום, הגיעו כמה חבר'ה מקיבוץ לשיעור. סיפרו לי שהם מהקיבוץ הזה, סיפרו לי קצת על הקיבוץ הזה, אני גם מכיר אותו קצת מסיפורים, אבל מה זה הקיבוץ הזה? אני אסביר, במשפט אחד אני אגדיר אותו. הקיבוצים של השומר הצעיר נקראים בעיני הקיבוץ הזה כחרדים. הם לא מתקרבים לקיבוצי השומר הצעיר. למה? כי עוד יש כאלה עם כיפה בקיבוצי השומר הצעיר, ואצלהם זה יערג ובעל יעבור. בקיבוץ הזה, עם אחד עם כיפה, והוא רחום מחפר אבון. זה ממש, אין עבירה יותר גדולה מזאת. אז בקיבוץ הזה, פתאום הגיע להם איזה זמר, הם לא שמו לב שהיה לו איזה כיפה קטנה על הראש, הוא שר מאוד יפה, אנחנו גם מכירים אותו, הוא שר מאוד יפה, התחיל לשיר להם שירים בקיבוץ. תוך כדי השירים, התחיל לשיר להם שירים, על רבי נחמן מברסלב, בברסלב בוער אש, שאלו, התחיל להסביר, היה כזה צדיק, שהעביר את הלבבות וכן הלאה. בקיצור, מה שקרה מההופעה, זה הופעה בטעות, כי אם הם היו יודעים שידבר ככה, לא היו מעזים להזמין אותו לקיבוץ. הם לא עושים כאלה עבירות חבורות. אז מה שיצא מזה, שברוך השם, יש שם 10 בחורים, שחוזרים בתשובה ולקחו צריף, פתחו בית כנסת, בלב הקיבוץ, פתחו בית כנסת, חסידי ברסלב. הוועדה של הקיבוץ נלחמה איתם, אבל אתם יודעים, ברוך השם, בחורים צעירים, מי יכול לדבר איתם? לא, הם אמרו להם, לא רק שאנחנו לא עוזבים את הקיבוץ, אנחנו נשארים פה על אפכם ועל חמתכם. אנחנו נשארים פה. ברוך השם, יש כל יום תפילות, יש שיעורי גמרא, אז מתחזקות עם רבנו. כוח הצדיק. מה? כוח הצדיק, נכון. אז זה ממש, זה רק שתי סיפורים שבקצרה אנחנו מספרים מהרבה סיפורים שלאחרונה. רואים דבר נפלא מאוד, ממש רבנו, האור של רבנו יורד ומתגלה בעולם. זה תהליך מאוד מאוד חזק ועוצמתי. זה כבר, אף אחד לא יכול לעצור את הדבר הזה. לכן כל מי שיכול לעזור ולקחת ולעסוק בהפצה, זה כפשוטו לעזור לרבנו. עוזרים לרבנו. רבנו יתגלה. ואמר, מרדכי אמר לאסתר, אם לא תלכי, את ובית אביך תאבדו ותבוא ישועה ממקום אחר לעם ישראל. ההפצה תהיה, והרבנו יתגלה בעולם, מה שלא יהיה. שנזכה להיות מהחיילים של רבנו. שנזכה מהחיילים של רבנו. אכן, מי שיכול לקחת, תבוא עליו הברכה, מי שיכול להעביר כמה דיסקים לביבי נתניהו, אז אנחנו נותנים לו בחינם את זה.